הרצון לחדש שיניים הוא חלומם של אנשים רבים, כאלו שחסרות להם שיניים וגם של כאלו אשר משתמשים בתותבות. המניעים הם כמובן אסתטיים ותפקודיים. שנים רבות סבלתי בשיניים, עקירות, סתימות, הליכה, וזה היה אחד הדברים השנואים עליי, ודבר שאני חושב שאף אחד לא אוהב לרוץ לרופא שיניים מדי פעם. עד שהדבר החמיר, ולפני כ8-9 שנים היה לי בלסת העליונה, חסרים לי 4-5 שיניים, והמצב לא נעים, לא יפה, לא מתאים. בעיות שאמר לי גם הרופא שיכול לעשות לך בעיות בנושא של אכילה, כיוון שהלעיסה לא מסודרת, ואז גם סבלתי קצת גם בבטן בגלל הדברים הללו, או לא ישירות או בעקיפין, והחלטתי שצריך לעשות טיפול יסודי ורציני יותר. ללא שיניים בפרט, אך גם בעזרת תותבות, ישנו קושי רב בדיבור, לעיסה והתחלת פירוק המזון. כדי לאפשר השתלת שיניים טובה, צריכים שהעצם עליה מונחות השיניים תהיה בריאה, וכאן מסתבר מתחילים סיבוכים רבים. דוקטור קישינובסקי, שהוא מומחה פה ולסת, מציע פתרון טכנולוגי חדשני, אשר מבטל את הצורך בהשתלת עצם והרמת סינוס, ומאפשר בניית שיניים. דוקטור קישינובסקי מתקין שתלים שמתחברים ישירות לעצמות הפנים, ולשתל המיוחד הזה קוראים זיגומה. שתל הזיגומה הוא שתל ארוך, שאני מכניס אותו דרך כל עצמות הפנים, והוא יכול להיות בשני הצדדים, אפילו אפשר לשים 2 בכל צד, והוא נותן בסיס ביחד עם כמה שתלים מקדימה לבניית שיניים קבועות. שתל הזיגומה הוא לא משהו חדש, הוא קיים כבר הרבה שנים, אני מבצע אותו כבר קרוב ל10 שנים, אבל היום בעידן של המחשבים, התוכנה יכול לעזור לי בצורה מאוד מאוד משמעותית כדי לתכנן את המיקום של השתל במצב האופטימלי, והניתוח הרבה יותר פשוט, גם לי וגם לפציינט. כדי לעשות את התכנון במחשב, הפציינט נשלח לבצע צילום CT סקן. ואת ה-CT אני מקבל בחזרה למחשב, שבו אני יכול לבדוק את העצם גם מבחינת כמות וגם מבחינת איכות, ואני יכול על ידי תמונה תלת-ממדית לבדוק את כל האפשרויות איפה יש עצם כדי למקם את השתלים. תוכנה שבו אני עובד זה תוכנה של סימפלנט. הוא מאפשר לי לקבל תמונה תלת-ממדית של הפציינט, ואני יכול לסובב את כל העצמות הפנים, להסתכל מכל הסביות, לבדוק את האיכות של העצם, ולמקם את השתל במיקום האופטימלי מבחינת הסבית ומבחינת האורך. כל הגורמים האלה אני יכול לבדוק מראש. ואחרי שאני גומר לתכנן, אני דרך האינטרנט שולח את התוכנית לחברה בחול, ומקבל בחזרה התקן או פלטה שהוא מדריך אותי בדיוק לאן להכניס את השתלים. כי בתוך הפלטה יש טבעות מתכת שדרכם אני קודח. והוא מכוון אותי או מנווט אותי בדיוק למקום שבו תכננתי להכניס את השתל בעצמות הפנים. ככה שאני יכול לגמור את כל הניתוח דרך הפלטה, ואין צורך גם כן לפתוח את החניכיים ולעשות איזשהו ניתוח גדול לעומת מה שעושים השתלת עצם. אני יכול לקדוח חורים דרך הפלטה, אני יכול להכניס את השתל דרך הפלטה, והפציינט יוצא ללא תברים, כמעט ולא דימום, וגם ברור שיש כאבים, אבל הרבה פחות מכל שיטה אחרת. היו לי שיניים והיה עליהם גם פלטות, אבל הפלטות הייתי זורקת אותם, לא הייתי יכולה לשים אותם. כי הייתי נכנסת הביתה, היו רחבות כאלה, או שלא היו מתאימות, או שלא היה לי נוח לדבר. כשהייתי הולכת לדבר, הייתי שמה אותם רק אם אני צריכה להיכנס לאיזה משרד או משהו, הייתי שמה והייתי גם מדברת בקושי, לא הייתי יכולה לחייך. ולא היה לי נוח בכלל, והייתי כזה תמיד בצד, פחות לצאת, פחות לדבר, פחות לחייך, לא כמו היום שאני ממש עם מצב רוח יותר טוב, וגם אני יכולה לפתוח את הפה ולצאת
במבט לאחור, כשאני מסתכל מ8-9 שנים של ניסיון עם הגוף הזר הזה שהולך בתוכי, אני חושב שבהחלט השיטה הוכיחה את עצמה ואני מרגיש עם זה מצוין.